שלום לכולם, אני עופר. אני אח של דקל שלוקה בתסמונת דאון. אני הייתי בן 14 שהוא נולד, ולא דיברתי איתו מילה עד שהייתי בן 28. בגיל 28 אני בא לבית הוריי, פותח את הדלת, רואה שזה אני, משאיר אותה פתוחה ונכנס פנימה, אין לו שום קשר איתי. ואז הוא חוזר, מסתכל לי בנשמה, מחבק אותי, שם ראש עליי ואומר לי, סוף סוף באת. התגעגעתי אליך. וואו, בכיתי את הנשמה שלי. ושנתיים אחרי זה, כשאני בן 30 והוא בן 16, אני עולה עם המלאך הזה על הבמה, ו-32 שנים הופעתי איתו בכל העולם. בכל העולם, הופענו בבית הלבן, באום, ראש ממשלת הולנד, מלך ספרד, ובארץ לאורכה ולרוחבה. אח שלי עומד על הבמה, והוא אומר ככה, שלום לכולם, קוראים לי דקל, ויש לי תסמונת דאון. נראה לכם מפגר, דפוק, מוזר. תדעו לכם שמסתכלים על האדם הכי מאושר בעולם. למה אני מאושר? כי אני מאשר את עצמי. אני נותן לעצמי אישור. מה יש לכם? אתם לוקים בתסמונת דאווין. למה אתם לוקים בתסמונת דאווין? כי אתם לא יודעים לאשר את עצמכם. אתם מבקשים אישורים מאחרים. כל הזמן תן אישור, שופונים, אתם חושבים עליי, בקיצור. אתם כל הזמן עובדים קשה בשביל לקבל אישורים, אבל אתם לא יודעים לתת אישור לעצמכם, לא שווה כלום. תלמדו ממני. מה ממני? הכי חשוב שאדם ייתן אישור לעצמו, ואז הוא יהיה מאושר. לא מחפש אישורים. בחוץ מחכה עופר אח שלי. אני רוצה להזהיר אתכם, עוד שנייה הוא נכנס. הוא דפוק. הוא דפוק. הוא בעיקר עבריין. עבריין רציני. תיזהרו. עופר בוא. אני נכנס. הוא מסביר. עבריין זה מי שתקוע בעבר. תשכחו מעבריין פושע. מהיום, עבריין בא מהמין העבר. עבריין זה מי שתקוע בעבר. אחד שלא יודע לקום, אכלו לי, שתו לי, פגעו בי, החרימו אותי, אנסו אותי. אלוהים ישמור, הדברים הכי גרועים. אם אתה תקוע בעבר, עבריין, אתה לעולם לא תהיה חכם. וחכם זה הדבר הכי חשוב בעולם. מה זה חכם? חכם זה ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. אם אתה נשאר תקוע בדברים הקשים, עבריין, בחיים שלך לא תהיה חכם. מה תהיה? חצי כוס ריקה, עצוב, אומלל, קורבן, דפוק, מסכן, בצד החיים. אז אני בא ללמד אתכם, אל תהיו כמו עופר, תהיו כמוני. עכשיו עופר, ספר להם למה אתה עבריין. ואז אני מספר על אבא שלי. על איזה אבא נורא היה לי, סדיסט, מכה, אלים, משפיל את ילדיו, את אשתו, ואיך הצלתי את אמא שלי ממנו, ואיך למדתי מאח שלי לא להיות עוד עבריין, להיות אדם שיודע לתת לאחרים, שיודע לתת לעצמו, שיודע לחיות בשמחה. ואמא שלי, אח שלי ואני, באוטו אחד בארץ, בעולם, משפיעים, מדברים, בהצגה האחרונה קמה חיילת, אומרת לאח שלי, דקל, אני רוצה להגיד לך תודה. אני רואה שאת בוכה, וזה נוגע לי ללב, חכי, אני בא אלייך. יורד מהבמה, ניגש אליה, מחבק אותה, והיא אומרת, דקל, לפני שנתיים נאנסתי, ומאז אני רוצה למות כל יום, כל יום. היום לימדת אותי, אני לא אמות. אני אשאר בחיים, אני אהיה אימא, יהיו לי 4 ילדים, ולבן הבכור שלי אני אקרא דקל, כשמך. יש לנו בעיה. רצינית הייתי אומר, למה? מה יקרה איתי? תיוולד אחי ילדה, אני אקרא לה דקלה, איך אני בשבילך? יאללה, תביא חיבוק. מחבק אותה. עוד חייל. דקל, כל החיים שלי, אחים שלי קוראים לי אפס. אני מרגיש שאני אפס. היום לימדת אותי, אני לא אפס. לא מספיק לי. אתה צריך לעמוד ולדבר שאתה עושה סדקים בקירות. אני לא אפס! עכשיו תביא חיבוק. ואז קמה אלוף משנה. הוא אומר, דקל, יש לי 4 ילדים, אני בחיים לא מחבק אותם. אתה יודע למה? כי אבא שלי, שהוא מאוד משפיע על החיים שלי, היה ניצול שואה, היה ילד בן 7, נכנס הנאצי, ירה באמא, אבא, 3 אחיות, בא לראות באבא שלי, אבא שלי ברח. איך שהוא עבר את השואה, איך שהוא ניצל, עלה לארץ, גדל, הקים משפחה. הבן אדם לא מחבק, לא חם, ככל שהוא אוהב אותך יותר, הוא בונה קיר יותר עבה. לצערי, אני בדיוק כמוהו, יש לי 4 ילדים, אני בחיים לא מחבק אותם. היום למדתי ממך, אני טייס. אני מפקד בסיס חצרים
אני בעיקר עבריין, אני לא חוזר הביתה עבריין, אני לומד ממך לחבק את הילדים שלי. תקשיב טוב, בחיים לא פגשתי אדם כמוך. כמה אתה מדבר? שעה אני עומד, מחכה שתתאם לדבר, אבל דיברת יפה. אפילו הייתי אומר, דיברת על העניין ממש. מגיע לך חיבוק, תתכונן, חיבוק שלי זה לא דבר רגיל. לבוא. מחבק אותו? וואי, האלוף משנה מתפרק, כל החיילים בוכים. אני גאה במה שאני עושה, מרגיש משפיע.